שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון הנוסף שלי וברוכים הבאים לערוץ שלי. אני אשמח תצטרפו, תעשו לייק וככה נגדל. הבושם הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה בושם פשוט מהמם, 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 מהמם לאוהבי הטונקה, לאוהבי הטונקה החמים, המתוק, הנעים. זה הבושם הזה שנקרא טונקד, מושק בשנת 2020 של, אני כבר אומרת מראש שאני לא כל כך יודעת את השם שלו, של לבורטריו אולפטיבו, עכשיו יש לו ספרדי. זאת הקופסה, מאוד מאוד יפה, והבושם ככה. וואו, הבקבוק מאוד מאוד יפה, אני כבר מציגה לכם אותו. זה הטונקד, הבקבוק מאוד מאוד יפה, הוא מינימליסטי, הוא יפה, הוא פשוט אבל קלאסי. אז זה הטונקד, אומייגאד, אז הוא מושק בשנת 2020. התווים העליונים שלו הם כולי טונקה, פירות יבשים, הל ונירולי, דוונצן וניל, קשמירן, פצ'ולי ואטלס. תווי הבסיס הם פולי טונקה, וניל, פטורת, מסק ועץ מבר. אז הוא כשמו כן הוא טונקה, פולי טונקה. זה בושם שהעיף אותי, פשוט חמים, מחבק, מנחם, מרגש, כיף לקבל חיבוק עם מי שמתבשם בו. הוא בושם פיס מוד, הוא מתעדן ונהיה הרבה יותר מתוק, עדין כזה, רך, מחבק ומנחם. הוא עמיד המון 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 שעות, גם הרחתי אותו יום עד יום למחרת בבוקר, זה כיף גדול. אני מריחה את הפירות היבשים, אני מריחה אותו ונילי, עומברי, או אבקתי, ארומטי, בלסמי. זה בושם מנחם, בושם שמחבק, בושם ככה עננה חמה, וככה נגיד עם כוס תה חם או כוס קפה חם שזה יותר מתאים לבית, או ארוחה ככה איזושהי נעימה וחמימה, ככה שאתם חוזרים נגיד יום עבודה, או שאתם הולכים לאיזושהי ארוחת ערב מפוארת כשקר בחוץ ואתם לבושים יפה וחמים, מתלבשים בבושם הזה. זה בושם שדורש חיבוק ומחבק, הוא חמים כל כך טוב, אני התאהבתי בו מיד. כמובן מחנות מהממת שאני מפרגנת לה באהבת אמת, כן, כל כך אוהבת אותם, בית הבושם. וואו, כל כך נעים, הוא גורם לי פשוט כאילו לרצות עכשיו לשתות איזשהו קפה חם. ולצפות אולי בנטפליקס או משהו כזה, ולא יודעת, בא לי איזושהי עוגיה חמימה ונמוכה ככה לפה, ככה מנחמת, לסגור את היום הזה, לסגור את הערב, וללכת לישון מתוקה עם טונקד חמימה. הוא ממש וורמי כזה, הוא אבקתי חמים, הטונקה פה מתוקה וחמה, והפירות היבשים כפי שאמרתי, וההל, לכן אני מאוד ככה קישרתי את זה לקפה עם הווניל וקשמירן. הוא חלק עליי, קשמירן כאן מורגש כחלק,
שיקולי טונקה, וניל, קשמירן, חמים, מתוק, עמוק, משמח, מחמם, מחבק. זהו, טונקה, ממליצה לכם בחום, זה הבושם שלי, תושבת ככה, נסגור את הלילה. למרות שיש תכף עוד סקירות, אני הולכת לדבר על עוד בשמים, ואני פשוט מאוהבת. תודה רבה, חלק מהבשמים נרגשו על ידי בן זוגי המאמם, שככה עונה לציפיותיי. הוא אומר לי מה... אני אומרת לו מה אני רוצה, והוא פשוט רוחש לי. אהבה בלב, זה יום רבה, תהנו, אני מקווה שנהנתם וחגגתם ותמיד ככה אהבת חינם. ואם אני כבר מדברת על אהבת חינם ויום אהבה וכאלה, אני קצת אקשר את זה בעצם לפסמים, אנחנו רק מדברים לפעמים, אני לא כל כך מדברת ככה לעומק על זה, אבל אני אפתח ואומר שבושם מבחינתי, כפי שאמרתי בתחילת הסרטונים, זה רגש בתוך בקבוק. אתם יודעים מה? אני אדבר איתכם בפתיחות. חזרתי כרגע מבן זוגי. וישבנו ביחד, ואני פשוט אומרת לו, מאמי, אני מה זה מודה לך שקנית לי את הפסמים, ובאמת אמרתי לו, נכון שזה מותרות, אבל בשבילי, ברור שאתה הכי חשוב, והמשפחה שלי והכל, אבל איפשהו זה לנפש, זה לרגש, זה נוגע בי בצורה שאני, אפילו שיתפתי אותו, אתה לפעמים מעציב אותי, לפעמים מכעיס אותי, ולפעמים אני עצובה מכל מיני דברים כאלה ואחרים. אני פשוט הולכת לחדר שלי, פותחת את הדלת, סוגרת אותה, ופשוט מעריכה כל מה שבא לי. מתוקים, מנחמים, משמחים, שמה את הזה אחת או שניים, מריחה, ופשוט מרומם את מצב רוחי. בושם זה רגש, בושם זה נוסטלגיה, זה זיכרון לטוב, זה זיכרון לרע לצערנו לפעמים. בושם זה רגש בתוך בקבוק, זה מעלה מצב רוח. זה משמח, זה מנחם, זה מעבר להיגיינה, נעים, לא נעים, יש כאלה, אתם יודעים שכאילו לא כולם אוהבים כמונו, מכורים כמונו, אבל יש כאלה שאומרים, מה זה, נו, נעים, חמוץ, חריף, לא אוהב, לא שמחם כאלה. בשבילנו זה הרבה יותר מזה. זה הנפש, זה הנשמה בפנים. מחפשת ריח, מחפשת את התשוקה הזאת, מבינה יותר, מעבר לחמוץ, מתוק, נעים, לא נעים, לא ישים אחרי המקלחת, מה פתאום, לא ישים לשינה, זה מעבר. אני סתם שיתפתי ודיברתי, ואני מאוד שמחה על כך. ככה, סתם. אז תאהבו ותנבשמו. ותודה רבה שצפיתם בי, ואנחנו נתראה ממש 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 בסרטון הבא.